שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. כנס החורף הסוער של הכנסת הסתיים השבוע. עשרות ישיבות מליאה, אלפי ישיבות ועדה ולא מעט חוקים שעברו, כולל 28 רק בשבוע האחרון של המושב. את שעבר לכנסת וחבריה נסכם עם הכתבים הפרלמנטריים, ירון אברהם מערוץ הכנסת, שלום לך. שלום. עם עקיבא נוביק מערוץ 10 ודפנה ליאל מערוץ 2. אז באמת שלום לכם ותודה שאתם מסכימים לסכם איתנו את הכנס המאוד סוער הזה. עכשיו ירון, אתה פה מבין הכתבים שנמצאים, אתה הכי הרבה זמן. האם באמת זה כנס כה סוער, שהוא בעצם אנחנו בשנים האחרונות עדים לכך שהכנסות, שהמושבים של הכנסת זה הכל רק לא פוליטיקה אולי? תראי, נדמה לי שאפשר להצביע על תהליך הידרדרות משמעותי בכל דיוני הכנסת, גם בוועדות, גם במליאות. נדמה לי שהכנסת האחרונה, ואולי הכנס האחרון באופן ספציפי, אפילו היו גדולים בעוצמתם בעניין הזה, מהסיבה הפשוטה שכל הדבר הזה צמח ברקע שבחוץ יש את גל הטרור. אנחנו רואים כנסת שמפולגת לא בימין ושמאל, לא בעניינים של עניינים מדיניים או עניינים ביטחוניים, אלא דווקא על הנושא הזה, הנושא של יהודים ערבים שברקע גל הטרור. ונדמה לי שזה מה שהוביל לכנס שבא באמת, בעוצמה שלו, במהומות שהיו סביבו, אני לא זוכר כמותו בשנים האחרונות. אולי עקיבא, זה מתחיל מזה, מהאמירה של ראש הממשלה, הערבים נוהרים, ובעצם זה נתן את אות הזינוק לכך שאפשר לעשות מה שרוצים, אפשר להגיד כל מה שרוצים, גם אם זה נורא. אפשר לעשות מה שרוצים, כל עוד לא מתעסקים במהות, במה שבאמת באו לעשות פה. יש פה תופעה מעניינת, שני צדדים מאוד מאוד חלשים, בוחרים כל שבוע מחדש לא לעלות למגרש כמעט. הקואליציה לא העלתה... הקואליציה באופוזיציה, אתה מתכוון. שנה אחורה הקואליציה כמעט לא העלתה שום דבר שבאמת חשוב לה, שום דבר שהבטיחו בבחירות, לא את שינוי השיטה, לא סיפוח ביהודה ושומרון, לא שינוי במערכת המשפט. מה, הבטיחו סיפוח ביהודה ושומרון? דיברו על זה בלי הפסקה במערכת הבחירות. אוקיי. דיברו על לשבור ימינה, בסוף חוץ ממתווה הגז שהיו כמעט חייבים להעלות אותו, שום דבר אמיתי לא עלה פה. וגם באופוזיציה שהבטיחו להיות לוחמניים ותראו את נתב"ג רק בחלומות, והבטיחו לישון במשכן. בסוף האופוזיציה הזו כמעט לא מצליחה להיסגר על כלום, ושבוע אחרי שבוע הקואליציה לא מעלה דברים חשובים, והאופוזיציה פה, ליברמן נותן כיזוזים, פה הערבים נותנים איזשהו דיל. בסוף האופוזיציה המאוד חלשה הזו נותנת גב לקואליציה המאוד חלשה. יש פה, כמעט כל שבוע מסכמים על איזה טק או דרדלה, שנה אחורה הם לא העלו כמעט כלום חשוב. אז דפנה, את מה שנקרא הצעירה שבחבורה פה. למרות שהיה לי פה 5 שנים בערוץ הכנסת. היה לך 5 שנים בערוץ הכנסת, יש לך פרספקטיבה. אז את יודעת מה? אם כך, תגידי לנו, האם באמת יש שוני מהותי בין מה שהיה כשאת היית כתבת הערוץ, מה שתפקיד של ירון עכשיו, לעומת עכשיו? כן, קודם כל אני חזרתי לפה אחרי הפסקה של כמעט 7 שנים, ככה שזה חתיכת פרספקטיבה, אחרי שכאמור הייתי פה 5-6 שנים, אז את המקום הזה אני מכירה טוב, ולדעתי יש שינוי דרמטי. קודם כל ירון נגע בזה קצת, באיכות הדיונים. יש פה איזה עניין שברגע שיש רוב, המשחק נגמר. זאת אומרת, הדיון מתחיל, אם הרוב מובטח, עושים איזה משהו בשביל הפרוטוקול, אבל אין באמת התחשבות בנימוקים שאנשים מעלים, האורחים, המשפטנים, היוצאים המשפטיים, לא אפילו. לא מתייחסים אליהם. לא, מרגע שיש רוב, זה רק עניין של הבאזר עד שהוא יצפצף, ואוקיי, הצבעה, יש, יש, אין, אין. וזה דבר שונה, כי אני באמת זוכרת דיונים פה שחוקים עברו תהפוכות עד שהם הגיעו לשלב הסיום, וזה דבר שלא קיים. ההליך הדמוקרטי מאוד נשחק. גם מבחינת משך הזמן, חוקים פה דרמטיים עוברים שבוע ושבועיים לפעמים, חוק ההשעיה חשבו להעביר במושב אחד. לפעמים בוועדות מעבירים חוקים בקול של איש ממש. אחד, אבל זה תמיד היה אגב, זה תמיד היה. הקצב, אני זוכרת שבכל זאת הדברים מהותיים, היה דיון קצת יותר מכבד, לפחות כלפי חוץ, ואני חושבת שגם מבחינת רמת השיח וההתלהמות כלפי חברי הכנסת הערבים, לדוגמה. זה, אבל תמיד היו פופוליסטים, תמיד היו חברי כנסת שצחקנו עליהם שהם לא ראויים להיות פה, אנחנו מכירים את זה. כמו שהם עשו פרובוקציות, אבל צחי הנגבי הוא לכל הדעות חבר כנסת ראוי מאוד, אבל גם הוא בזמנו עשה פרובוקציות, אם הוא הביא רמקולים לתוך הדיון, או כל מיני כאלה שהביאו רעשנים, תרסיסים. נכון, אבל דיונים כמו נגיד שהיה בין אלקין לטיבי על הדוכן של אתה מחבל ואתה רוצח, ואדם שלו על הידיים שלך ואדם של זה, אני חושבת בכל זאת, לא היה. כי נדמה לי שדפנה מצביעה על תופעה שבעיניי מעניינת, שוועדות הכנסת אמורות, יודעת, התפקיד הרשמי זה לפקח, לבקר את עבודת הממשלה. לדון בחוקים לפני שהם עולים למליאה. וגם לעשות את אותן תהפוכות שהיא מדברת עליהן.
אני לא ראיתי את זה בשום ועדה בכנס האחרון, אולי בנושא התקציב קצת, אבל ממש קצת. אולי בנושא הגז כהכנה לבגץ, אבל הוועדות הפכו לחותמת גומי של הממשלה. נכון, עד כדי כך. דברים נסגרים למעלה, ופה מביאים רק בשביל לסמן וי. עד כדי כך, שהיועץ המשפטי לממשלה, שהוא מתנגד לחוק, אז השר עוקף אותו ומביא אותו דרך ועדה. זאת אומרת, זה הפך להיות באמת, סלחי לי על הביטוי, ואפילו בדיחה במובן הזה של הכנסת, אין את החותמת שלה, היא הופכת לחותמת גומי לעבודת הממשלה. העניין שיש פה שורת ותיקים, שורה של שואלים פוליטיים מאוד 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 מיומנים, אם זה גפני, אם זה זאב אלקין, יריב לוין. שמכירים את העבודה עוד קודם. הם מכירים את זה טוב, מאוד מאוד טוב, וככל מכנסת לכנסת יש יותר חברי כנסת חדשים, והם גם מבינים שהם צריכים להתפרסם מאוד מאוד מהר כדי להישאר פה, ובאים פה 15 שואלים פוליטיים ומנהלים פה את כל העסק. זאב אלקין, בכיף, בלי לקום מהמיטה בכלל, בלי למצמץ, מעביר חוק בוועדה, מה שעשרה חברי הכנסת התייצבו מולו, הוא לא סופר אותם פשוט, וככה מעט מאוד אנשים באמת מנהלים את הכנסת. אז אולי באמת דפנה, אנחנו ניגע בסיעת הליכוד לדוגמה. יש הרבה מאוד חברי כנסת שאני קוראת להם מהשורה לא השלישית, אלא השורה הלפני האחרונה בכלל, שאין להם מושג אולי מה זה כנסת. הם לא באים לידי ביטוי אלא בצעקות. אורן חזן הוא דוגמה. הוא דוגמה לשיא הנומך, איך אפשר? לשיא השפל? כן, קודם כל, אני חושבת שהם כן באים לידי ביטוי במובן הזה שחלק מהם קיבלו ועדות גדולות. חלק מהם, מבלי לדעת איך בכלל עובד את הדבר הזה. זאת אומרת, הם קיבלו דווקא לדעתי די הרבה כוח לידיים, ולא תמיד נראה שהם יודעים מה לעשות איתו. ראינו לדוגמה בוועדת הכנסת, אחד הדמויות הכי משפיעות בכנסת, זה חבר כנסת דוד ביטן, שפשוט הפך את תקנון הכנסת. זאת אומרת, מה שהיה בתחילת המושב ומה שיש היום שונה לחלוטין. זאת אומרת, קם בבוקר, החליט דוגמה. כל הנושא של שכר החקים, ארבע פעמים החליף אותו עד שבסוף חברי הכנסת קיבלו העלאת שכר, אבל יוכלו לוותר עליה. עוזר פרלמנטרי שלישי, את בעצמך יודעת כמה זמן ניסו להעביר פה עוזר פרלמנטרי שלישי? מה זה? קם בבוקר החליט. הגדלת הקשר עם הבוחר, להכפיל פי שתיים. אין שום בעיה, זאת אומרת, העניין של הביקורת הציבורית וזה, אם זה מצטער טוב במרכז הליכוד, הולכים על זה. כן. והביקורת שנשמעת בוועדה וההסתייגויות, אין לזה שום. יש לי גם תחושה שהמחשבה שלהם על הכסף שלנו, זה בכלל לא אכפת להם, מעלים חוקים, בלי להגיד מאיפה יביא הכסף. את פרסמת לדעתי את העניין הזה של לשכות חברי הכנסת, שהם לוקחים מהכסף שלנו, משלמים לאיזה מקום, וזה פיקציה מוחלטת. והם באמת חיים בתחושה, בטח יש עוד דברים. אני מרגישה שהם ממש חיים בתחושה שכל תוספת תקציב שהם מקבלים, זה אין ראוי מזה, הם צריכים לארגן כנסים במרכז הליכוד, הם צריכים לתחזק לכאורה קשר עם הבוחר, הכספים של הלשכות, אני לא יודעת לאן הם מגיעים בסופו של דבר, אבל יש לי תחושה שגם להם יש מטרה, והם באמת חיים בתחושה שכמה יותר תקציב כן. בשבילם, כן ייטב. כן, ואחד הדברים הכי גרועים שקרו בהקשר הזה הוא בחירות 15, כי האפקט שלהם הוא שכמעט כל ביקורת על חבר כנסת מימין שנאמרת על ידי איש תקשורת, היא רדיפה. והיא תורמת בסוף לאותו חבר כנסת, ואנחנו רואים חבר כנסת בעיקר בימין, שלא רק שהם לא פוחדים מביקורת תקשורתית, הם שמחים עליה, והם הולכים אחר כך ומדפיסים אותה על פרוספקטים, ואומרים, התקשורת רודפת אותי, כנראה שאני עושה דבר נכון, לא רק הארץ, כל התקשורת. זאת אומרת, לזה הגענו. אם חבר כנסת עושה דבר לא טוב ומותחים ביקורת עליו, אז הוא אומר, סימן שאני עושה משהו טוב. וכל מוסד הביקורת התקשורתית על חברי כנסת, שהוא דבר מאוד מאוד חשוב, מתרסק פה מול העיניים שלנו, כי חברי כנסת אפילו מחפשים את זה. ואם יולי אדלשטיין הקים מנדטה מופרכת בכנסת ליישובי גוש קטיף, הוא לא רק שלא היה אכפת לו מהביקורת של העיתונאים עליו, הוא היה בעד, כי הוא אמר, עירו בוחרי הליכוד שמותחים עליי ביקורת על כך שאני ימני, זה רק יעזור לי. אני חייבת להגיד לך, נחמה, בהקשר הזה, שעקיבא כל כך צודק, אני זוכרת את עצמי בכמה פרסומים, כמו שעכשיו דיברנו, שאני מתקשרת לחבר הכנסת לבקש תגובה, וכולנו מכירים את זה, בכל זאת אתה בתחילו אורחים, הוא לא נעים, אתה הולך לשבת בשמונה ובמרכאות לשפד את הבן אדם, והם שמחים, וואלה, מצוין, את רוצה גם סינק, מצוין, עד רבה. ופעם, אני ממש זוכרת שזה לא היה ככה, הם היו נלחמים עם כל התותחים, רק שהם מפרסם, שהם לוקחים מהקופה הציבורית. התופעה הזו החלה כבר עוד לפני מערכת הבחירות האחרונה, היא כמובן התעצמה בבחירות הללו, אבל את רואה את נתניהו שמנציח את זה, את בנט שמנציח את זה, את רואה אפילו במובן מסוים את יאיר לפיד שמנציח את זה, אז מה, את יודעת, אם בארזים נפלה שלוות, מה יגידו אזובי הקיר, כי את רואה את זה מגיע גם לדודי אמסלם ולדוד ביטן ולאחרים
קוראת להם בשורה השלישית. ואפילו אברהם נגוסה שמרשה לעצמו להגיד, אני לא אצביע, אני אפיל את המשפט. ואת יודעת, היום הגלגול של אייטם נמצא אחר כך בקבוצות הוואטסאפ שאנחנו חברים בהם, של חברי הליכוד, שמעלים את הדבר הזה, ואומרים, הנה, התקשורת השמאלנית שוב רודפת אותנו, והדבר הזה נותן נקודות בסוף במרכז הליכוד, כמו שאני רוצה ללכת שנראה איזה קטע שהבאנו מליברמן, שבעצם אולי זה מראה את, את מה שקורה פה, את יחסי הכוחות, את העובדה שמרשים לעצמם להגיד הכל. בואו נראה את זה ביחד. הרי הוא שקרן, רמאי, נוכל. זה המילים שאני יכול להגיד על ראש ממשלתנו. הרי זה בן אדם שמרמה את עם ישראל במצח נחושת. רמאי, נוכל, שקרן על ראש ממשלה. זה פשוט, אני שומעת את זה כל פעם מחדש, ואני לא מאמינה שזה קורה, ירון. תראי, ספציפית לגבי הרמה, נדמה לי שניתחנו, אם את רוצה ניכנס שנייה לעניין של ליברמן, שמשחק פה על שני מגרשים לשון המעטה, אפילו הייתי אומר ארבעה מגרשים בדרך כלל בכנסת, הוא הבטיח לנו שהוא יהיה איש האופוזיציה הראשון במעלה, שיהיה כאן מ-9 בבוקר עד 10 בלילה ביום רביעי, זה לא קורה, בואו נתחיל מזה, אבל גם במובן המהותי, כמו שאמר עקיבא קודם לכן, הוא הרבה פעמים נותן את אותה רשת ביטחון לממשלה, הוא לא מצביע עם עשייה, עם הרשימה המשותפת על חוקים שהם מצביעים בעד, אז הוא מצביע נגד, הוא יוצא מהמיליאר, כל מיני שטיקים וטריקים כאלה. הוא עושה מה בראש שלו. הוא עושה מה בראש שלו, הוא מסתכל לבחירות הבאות שהוא אמר שהם יהיו ב-2015, ועכשיו הוא אומר שהם יהיו ב-2016, ותני לי לעשות לך ספוילר, בשבת תרבות עם דפנה בדצמבר הקרוב, הוא יגיד שזה יהיה ב-2017. הוא כבר היה אצלם בשבת תרבות, הוא אמר שזה בסוף לממשלה. עקיבא, מה ליברמן רוצה? כלומר, אם אנחנו מדברים על השחקנים המרכזיים, יש מספר, אנחנו נעבור עליהם, אבל הוא שחקן מרכזי, מה הוא רוצה? כתבים פוליטיים כבר שנים לא ישנים בלילה בשאלה מה אביגדור ליברמן רוצה. כל פוליטיקאי מתנהל לפי איזשהו מודל פוליטי, כמו מודל כלכלי. המודל המשונה ביותר הוא של אביגדור ליברמן. אנחנו לא יודעים מה הוא רוצה. הוא לא נכנס לממשלה הזו, למרות שהוא יודע... להגיד נוכל שקרן ורמאי על זה ממשלה ולהיכנס לקואליציה. זה עניין של סגנון, אבל אביגדור ליברמן היה בהרבה ממשלות, הוא הבטיח טרנספר, לא קיים, הוא הבטיח אין נאמנות, אין אזרחות, לא קיים, הוא הבטיח עונש מוות למחבלים, לא קיים. ברית זוגיות. והוא יושב מחוץ לממשלה, והוא מתבשם מהסקרים שנותנים לו 10 מנדטים, אבל גם הוא יודע שנתניהו בשלושה ימי בליץ תקשורתי וערבים נוערים, שותה לו גם אותם. לא ברור מה הוא רוצה, והדבר הכי מוזר זה שאביגדור ליברמן כל הזמן מציל את הקואליציה. כל הזמן, בענייני ימים. תמיד ברגעי האמת ליברמן מתייצב, הוא החייל הכי נאמן של הקואליציה, זה קואליציית 67. של הקואליציה באופוזיציה. תמיד, והוא לא מקבל כלום. אפילו הרשימה המשותפת, עושים איזה סחר מכר קטן, קיבלו לנו את זה. אפילו זהבה גלאון התקזזה במרד של אמסלם ונגוסה, זהבה גלאון נתנה להם קיזוזים 4 פעמים, תמורת שני חוקים לא שנויים במחלוקת. אביגדור ליברמן רק בתקופה האחרונה התחיל לעשות סחר מכר, לא ברור לפי איזה מודל הוא מתנהל. כי הוא רואה את המודל שפוסט נתניהו, הוא כבר לא מחשיב את נתניהו בקדנציה הבאה כמי שיעמוד בראשות הממשלה, הוא מאמין שיהיה את אותה קונסטלציה, זה מה שהוא מאמין, שיהיה את אותה קונסטלציה שתאפשר התמודדות בפלטפורמה הרבה יותר רחבה, שתפיל את נתניהו, אם זה יעבוד לו. הוא אמר שהוא ירוץ כישראל ביתנו בפעם הבאה לבד, ומתחייב לא לרוץ עם סכנים נוספים. הוא אמר את זה גם לפני שתי מערכות בחירות, ואז הוא עלה בארדן הליכוד ונתניהו. תראו כמה קצת האיש הזה מקפיד על הערך של להגיד אמת ולדבוק באמת. הוא פשוט, זה נראה לו ערך לא חשוב כמעט. אולי הם סומכים על הזיכרון הקצר שלנו, שאנחנו לא נזכור מה הם אמרו לפני שנה ושנתיים, כי המלל הוא כל כך גדול, שאנחנו לא מצליחים לעקוב אחרי השטף הזה. צריך איזה כמה עוזרי מחקר לידינו כדי לזכור את הדברים הבאים. שחקן מרכזי נוסף בכנסת הנוכחית, גם הוא מהאופוזיציה, זה יאיר לפיד, שבעצם מתפקד על מגוון תפקידים, שר חוץ בפוטנציה, שר אוצר שכשל ואולי רוצה להיות עוד הפעם. ראש ממשלה, הוא לא מסתיר את הרצון שלו להיות ראש ממשלה. מצאנו גם קטע שגם הוא מדבר, אז בוא נראה ונדבר על השחקן הזה, יאיר לפיד. הזירה מופקרת. משרד החוץ מחולק בין 6 שרים, אף אחד מהם לא יודע מה השני עושה. ההסברה הישראלית מפוצלת בין 5 משרדי ממשלה, אף אחד מהם לא יודע מה השני עושה. משרד החוץ זה לא רכוש פרטי של אף אחד, כולל לא של משפחת נתניהו, ואי אפשר לקחת את זה ולהרוס עד היסוד.
הקטע הזה מתוך כנס שקיימו השניים, שכבר חשבו שהנה הם הולכים להתאחד ולהביא לנו פה איזה מהפך פוליטי חדש, הם כולה רצו לרדת שוב על נתניהו בתפקידו כשר חוץ נגד ה-BDS. רצית להגיד משהו על זה? כן, ליברמן, התיאוריה שלי, ואין לי שום דרך להוכיח אותה, פשוט עבר איזה חתול שחור נוראי בינו לבין נתניהו, והכל אישי, אולי משהו שקשור לחקירות, אנחנו לא באמת יודעים, אבל אין רציונל, ובזה אני לגמרי מסכימה עם יעקיבא. לגבי לפיד. לפיד יש בעצם מטרה אחת, שתי מטרות. אחת, הוא לא נכנס לממשלה כשר חוץ וכדומה, אבל הוא חייב את השדרוג, כי אחרת הוא לא יצליח לעולם להיות ראש ממשלה, אז הוא מצא את הפתרון הזה של שר חוץ בממשלת הצללים הדמיונית שהוא הקים לעצמו, שזה זרוע אחת, תוך שהוא כמובן גם חותר ימינה, כי הוא מבין שאין מה לעשות, העם זז ימינה. ואני חושבת שהצד השני הוא בכל זאת ההתקרבות לדתיים ולחרדים, גם זה בניתוח שלו הוא מבין שהוא לא יכול להסתדר בלעדיהם. זה אופורטוניזם לשמו, כלומר אם יש משהו שאפשר לקרוא לו אופורטוניזם, זה הקטע הזה שהוא מנסה פתאום לקרוץ לדתיים ולהגיד שאצלו בבית עשו קידוש או משהו מנסו מהדברים האלה. יש פה גם הפרשת חלה שלי, לפיד. כן, הפרשת חלה שלי, זה חדש. כי יאיר לפיד לא נבחר לכנסת על קולות של דתיים כנראה, ולא נבחר גם על קולות של ימנים. זה שהוא מזהה סחף ימינה זה טוב ויפה, אבל הוא יושב בכנסת בזכות שמאלנים, בזכות חילונים, בדיוק כמו שכשאריק שרון שבר שמאלה לפני ההתנתקות, הוא פשוט לוקח את הקולות ומפנה להם עורף. זו ציניות שאין כדוגמתה. כמו שאריק שרון לא יכל לשבור שמאלה ולעשות ההתנתקות, יאיר לפיד שנבחר על קולות מסוימים לא יכול לקרוץ לקולות הבאים שלו על חשבונה, זה פשוט לא פייר. לא, אני האמת קצת חולק על שניהם, כי אני חושב שיאיר לפיד עושה הכל נכון, באמת אבל הכל נכון, גם בהתקרבות שלו. לשיטתו, הוא לא עושה נכון, אמרנו שיש בזה בציניות. זה אין ספק, אבל דווקא לאור ההשוואה של יאיר לפיד המתבקשת עם יצחק הרצוג, שאת יודעת, כל עולמו עכשיו אולי מתהפך וכל מה שקורה בתוך מפלגת העבודה והחקירות נגדו והבדיקות נגדו, אבל נדמה לי שלפיד באמת משחק בכל הכובעים, הוא גם פוליטית עושה נכון שהוא מתקרב לחרדים, גם מהותית משווה לעצמו את התדמית של שר חוץ אלטרנטיבי שהמשרה הזו בכלל לא תפוצה, אז הוא לוקח אותה. וגם בוא נודע על האמת, הוא יושב ראש האופוזיציה האמיתי, אמנם לא בנוכחות, בוועדות ובמליאה וכדומה, אבל לפחות בתפיסה הציבורית. תראי זה עובד לו, מרק מלמן הבטיח לו שהוא יביא מנדטים, והוא מביא מנדטים בסקרים. מרק מלמן זה היועץ הפוליטי האמריקני. כן, הוא עושה את זה. הוא מביא בסקר האחרון לדעתי של מעריב 20 מנדטים, אז כנראה שהוא עושה משהו נכון. את הכסף סופרים במדרגות. זה נכון, זה תמיד נכון. אנחנו עדים לכך שבסופו של דבר לקראת מערכות הבחירות הכל נטרף, ומי העלה על דעתו שנתניהו מ-18 או 20 מנדטים שהיו לו בסקרים, קיבל פתאום 30. ומצד ימין ולא משמאל, הוא הבין את זה. כמה אנשים כבר יש במרכז ובימין? כלומר, לכמה מפלגות הם יכולים? כולם, כל העם. אומרים שיש 20 מנדטים שלהם מחפשים בית. אפילו בוז'י, ובאמת אנחנו עוברים לשחקן נוסף, זה יצחק הרצוג. עולמו חרב עליו עכשיו, או שהוא יצא מזה, שאנחנו לא יודעים, ירון, למה תתחיל אתה? אני עוד לא יודע להגיד בוודאות. הוא מקרין ביטחון. הוא מקרין ביטחון, אפילו אולי ביטחון קצת מופרז, אם אני אתן בעיתות למי שעשה את זה וכדומה, נבעט אותו במפלגה, גם הסגנון הזה לא כל כך מתלבש על הרצוג, למרות הניסיון שלו להיות נחץ, נדמה לי שמוקדם להאריך, אבל נדמה לי שמה שכן אפשר לומר, זה שהפרשה הזאת תדחוף עוד יותר את הרצוג לעבר פריימריז, אנשים בתוך המפלגה שלו כבר מסירים את הכפפות, מדברים על זה בצורה הרבה יותר חופשית, יהיה לו הרבה יותר קשה לדחות את זה לסוף 2017 כמו שהוא רוצה. הרצוג בכלל מתפקד כיור האופוזיציה. יור האופוזיציה זה תפקיד שמעוגן באין חוקה של מדינת ישראל. יודעים מה התפקידים שלו, הוא מקום שלישי בהיררכיה לדעתי. נשיא, לא, נשיא, יור כנסת, ראש ממשלה ויור אופוזיציה, מקום רביעי בהיררכיה. אתה לא משלם את נחמן שי. להרצוג יש חיסרון אחד די מבאס, שהוא לא מזרחי, זאת אומרת, הוא לא אריה דרעי. הוא חצי מזרחי, אמא שלו נולדה במצרים. כמו שהילד שקד חצי מזרחית, לפני בחירות כולה חצי מזרחית. אמא שלו מעיראק. עזבי אותך, נו, בוז'י, הרצוג מזרחי. אריה דרעי, אף אחד עוד לא יודע אפילו על מה הוא חשוד, וכבר כולם, כל הקהל שלו בטוחים שהוא זכאי. אנחנו לא שומעים כמעט אף אחד חוץ מאיראל מרגלית שאומר שהוא זכאי, ואיראל מרגלית הוא האחרון שמאמינים לו בעניין הזה. לאריה דרעי למשל מתחתיו ברשימה אין אף סכינאי, אין אף אחד שילחם בו. בוז'י הרצוג, אפילו כשהוא לא חשוד, כולם נלחמים בו. ולכן הפוטנציאל נזק שלו הרבה יותר גדול משל אריה דרעי. אוקיי. הכנס האחרון של הכנסת סתם את הגולל על הסיכויים של הרצוג לשוב ולהיבחר או להיות אי פעם ראש ממשלה לדעתך, דפנה?
כן, אני חושבת שהוא עוד לפני הפרשה הזו היה במקום מאוד בעייתי כמפלגה שלו צונחת בסקרים, למרות שהוא יגיד, אני הבאתי הכי הרבה מנדטים, 24 מנדטים, אף אחד לא באמת מאמין שהוא יכול לשחזר את ההישג הזה, כך שאני חושבת שעוד לפני הפרשה הזאת הוא היה במקום, כן. אז עלו הדיבורים על ממשלת אחדות, שאולי זה מה שייתן לו עוד איזה ככה אורך נשימה של שנה, שנתיים, להתארגן על עצמו, אבל אני חושבת שהוא בסיטואציה בעייתית, אבל אף פעם אל תאמר אף פעם, אז אני לא... אז באמת את הקטע הזה נסיים בקטע שהבאנו מראל מרגלית, שאולי אומר הכל על מצבה של מפלגת עבודה, בבקשה. לדחות את הפריימריז בשנתיים זה להכניס את המפלגה לפריזר ולתת לנתניהו את המפתחות של המדינה. מה שהורס את המחנה הציוני זה זה שכל יום מגיע איתם מישהו ממפלגת העבודה עם העניינים האישיים שלו ומתחיל את המילה שתיקים. איזה עניינים אישיים? המילה שתיקים. איזה עניינים אישיים? יש חוקה למפלגה, גברת ציפי לבני. את והמפלגה הזאת אורחת. זה שאראל מרגלית מנסה להסביר לציפי לבני מה זה חוקה של מפלגה, זה דבר מעניין. מפלגת קמיקזה, הם כל הזמן, הם ממליכים מישהו, ותוך שנייה מחפשים את המצ'טה הכי קרובה כדי לכרות את ראשו באבחת חרב. לפעמים להרצוג הם עושים את זה בעינויים, אפילו לא באבחת חרב. אני חושבת ששווה לשים לב לאראל מרגלית במושב הבא, אנחנו אמנם מסכמים מושב, אבל גם עם הפנים קודם. מושב הקיץ שיהיה, עכשיו נזכיר שחברי הכנסת יצאו לחופשה מפנקת של חודש וחצי, כמה? כן. שישה, שמונה שבועות? אנחנו מקווים שאנחנו איתם, רק לא בטוח העניין הזה. שבעה שבועות של פגרה, זה פשוט לא נורמלי, ואנחנו משלמים להם על זה הרבה כסף כל חודש, אוקיי. ממש ככה, למרות שלפעמים כשאני רואה מה קורה פה, אני אומרת אולי זה עדיף בכל זאת שינוחו קצת. כן. בכל מקרה, אראל מרגלית הוא דמות מפתח. הקטע שראית עכשיו הוא קטע נדיר, שמפלגת העבודה, מסיעת העבודה יוצא וידאו, וזה לא סתם, זה איזושהי פרקטיקה חדשה, נאמר את זה כך, זאת אומרת שהוא הביא למפלגה, כמובן שזה יצא מסביבתו, נאמר זאת כך, ולכן הרבה אנשים מסתכלים עליו איזה מאבק הוא ינהל בסבב הבא, וזו גם הייתה אחת הסיבות ששמו עלה שוב ושוב השבוע בהקשר של יצחק הרצוג, למרות שצריך לומר, הוא מכחיש בתוקף כל קשר לעניין, וגם הראשון להוציא הודעת תמיכה. אז אולי באמת בקטע הזה נדבר רגע על שלי יחימוביץ', שזה עוד שחקנית מפתח בתחום הזה. מה הסיכויים שלה לקבל חזרה את יו"ר העבודה? נדמה לי שסיכויים טובים סך הכל, תראי, צריך להפריד. למרות שהיא כשלה, הביאה 15 מנדטים בלבד. והיא מתעסקת שוב, רק במתווה הגז, היא לא מדברת על שום דבר אחר. לא יודע אם זה נכון, יש לה עוד דברים שאני חושב שהיא השיגה, כמו שכר הבכירים במשק ועוד שאר דברים. אני חושב שהיא פרלמנטרית בולטת כמעט בכל מאבק ציבורי או פרלמנטרי, אנחנו רואים אותה, אגב, הרבה יותר מיצחק כאילו. אבל השאלה אם יש קונצנזוס סביבה בתוך המפלגה. זאת השאלה האמיתית. אז נדמה לי שבמובן הזה צריכים רק לעקוב אחרי הניוזלטר השבועי של שלי יחימוביץ' ולראות שהיא פוקדת ופוקדת ופוקדת ומנסה לשנות את התלכיד הזה שנוצר אחרי שיצחק הרצוג נבחר ב-2013 לרשות המפלגה, אם זה יצליח לה, נדמה לי שגם מן הצמח הבינה של לעשות תחזיות בפריימרי זה טעות ולכן אני לא אעשה את זה, אבל היא חותרת ופועלת בכיוון הזה ללא ספק. השאלה עקיבא אם היא בנויה מהחומרים הנכונים, האם היא מסוגלת, הרי יש הטוענים שיש נגדה איזה אנטי טבעי של חלק גדול, או לא חלק גדול, אני לא רוצה להגיד גדול, אבל חלק מאנשי מפלגת עבודה אומרים, לא, אנחנו לא, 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 היא פעם אחת מספיק לנו. בין היתר כי לפני בחירות נדמה לי 13 היא אמרה שההתנחלויות הן לא הם כל חטאת, ונתפסה כמי שלא יכולה לעסוק בנושא המדיני, אבל אם אנחנו מדברים על מה כן, היא פשוט עושה הכל נכון עכשיו. קשה, לא חושב שיש איזשהו חברת אופוזיציה שמביאים רשימת הישגים כזאת מרשימה אחרי שנה, היא נראית כאילו היא בכירה בקואליציה מבחינת ההישגים שלה. הישגים הכלכליים בעיקר, כן, היא מתעסקת בתחום, ברור. כי זה התחום שלה, ודפנה דייקה מאוד לגבי אראל מרגלית. בכלל, כדאי שנצייד את הצופים שלנו באיזשהו טיפ. כל פעם כשרואים סרטון או הקלטה מתוך ישיבת מפלגה, בדרך כלל זה העבודה, תראו מי הכי זוהם ומי יוצא הכי טוב, הוא כנראה המדליף. כמו שאם... אני יוצא במרכז הפרד. כמו שאם אתם קוראים על איזה ועדה וחבר כנסת מסוים יצא בזעם כששמע על הפגיעה בשכבות החלשות, הוא המדליף. אל תגלה לנו את כל הטיפים שלכם, את כל הטריקים שלכם. כשיש וידאו שבו חבר כנסת יושב בפוקוס מלא וכל הצילום עליו, והוא יושב וצועק עם רות כנף, כנראה שזה בא מסביבתו באמת. איך זה קשור לשלי? זה לא קשור, אבל... אוקיי. אנחנו לא... חשבתי שהיא גם הוציאה. סקרים את ראשי הממשלה הבאים מטעם מפלגת העבודה. אראל מרגלית הוא תופעה של אדם שקם בוקר
אחד והחליט שהוא יהיה ראש המפלגה, אפילו ראש הממשלה, הוא מתנהל עם סוללת יועצים מטורפת, בלתי נתפסת. כולל היועץ של בנט. קלוגהאוט. זה בלתי נתפס, אני לא יודע אפילו מי היועצים שלו עכשיו, אי אפשר לעקוב אחרי הרשימה הארוכה הזו, הוא מנהל מסע בדיוק כמו יאיר לפיד, מאוד מאוד משונה. אגב, בתוך המפלגה הקצרה שלו לא טוב, אם את שואלת... כן, אבל אנחנו רגע, אני רוצה לסיים עם שלי יחימוביץ', דפנה, יכול להיות ששלי יחימוביץ' יכולה לנצח בתוך מפלגת עבודה, אם היא תפקוד מספיק אנשים. השאלה, אם היא מסוגלת להביס מישהו מהימין, אם זה נתניהו או ליברמן או בנט, או מי שיבוא במקום נתניהו, אם זה יקרה כזה דבר. תראי, קודם כל זה תלוי אם נתניהו נשאר בתמונה, כי נתניהו בכל זאת מאוד חזק עדיין, ותלוי מי יהיה מולה, זה פונקציה משמעותית. אני חושבת ששלי יחימוביץ' כן הבינה שהיא צריכה קצת יותר לחזק את הצד המדיני-ביטחוני שלה. אני מניחה שאם היא תתמודד, היא תעשה שם עבודה מאוד משמעותית, ואולי גם תחזק את עצמה באיזו סוללה של ביטחוניסטים. בסך הכל היא אהודה מאוד, לדעתי אפילו גם בימין, בניגוד לשאר המתמודדים מהשמאל. ואני חושבת שיש לה עוד דרך משמעותית. יש עוד המון שחקנים מרכזיים, כמובן לא דיברנו על ראש הממשלה, אבל אני רוצה בשאלה הזאת בעצם לבחון את העניין הזה, האם נתניהו יצליח לדעתך, ראש הממשלה, לסיים את כל הקדנציה הזאת? ואנחנו לא נראה שוב את הקטע של נגוסה שאומר שהוא יפיל את הממשלה אם יהיה תקציב. כחלון אין לו עניין ללכת לתקציב, גם לא דיברנו על כחלון, כחלון כרגע הוא שחקן זוטר בעניין הזה, אחרי הביקורת של נגידת בנק ישראל למחיר למשתכן בכלל הסיכויים שלו נהיו עוד יותר קטנים. הוא צריך גם שנתיים לפחות לפני הבחירות הבאות. אבל ראש הממשלה, מה יותר טוב לו? עכשיו בחירות, לפני שכולם התעשתו, שמפלגת עבודה בבלגן גדול ודרעי בחקירות, או לחכות עד סוף הקדנציה? נדמה לי שהאמת גם פה באמצע, את בקשת ממני להיות חזאי או מגד עתידות, וזה חלק... זה חלק, כן, וזה חלק מהתפקיד שלנו ככתבים, כפרשנים שנמצאים פה בכנסת, אבל תראי, נתניהו נדמה לי שברור שהוא לא רוצה עכשיו בחירות, ונדמה לי שהחתירה שלו לעבר תקציב דו-שנתי מול כחלון גם הוכיחה את זה בצורה, אם מחפשת פרמטר שמוכיח את זה. ויש לו פרטנר בתור כחלון שרוצה את זה. הוא לא רוצה את זה, הוא מחויב לזה מתוקף ההסכמים הקואליציוניים. אם הוא ילך עכשיו לבחירות, הוא מפסיד את הכל. הוא צריך לפחות שנתיים כדי שהרפורמות שלו יראו איזשהו תחילתו של בריא. במיוחד על רקע מה שאומר דוח בנק ישראל שפורסם אתמול, נכון, לשלב הקלטת התוכנית, אבל מהותית נתניהו לא רוצה בחירות עכשיו, אף אחד לא רוצה בחירות עכשיו, ונדמה לי שזו הדינמיקה שמושכת את הקואליציה לפחות עד סוף השנה הזו, אולי גם אחר כך. נדמה לי שבסוף בסוף התחזית של אביגדור ליברמן שגורמת לכך שהממשלה תקרוס כל שנייה, היא תחזית יותר מדי מוקדמת. עקיבא, מה... אני חושב שהוא יכול לשרוד אפילו די בקלילות. הוא לא יוכל להעביר דברים מאוד גדולים, הוא לא יוכל לקיים הבטחות, אבל הוא... אחד הדברים שהוא הכי טוב בהם זה להעביר את הזמן ולמשור. תראו, הוא עבר שנה כמעט בהליכה. לא עשה כמעט שום דבר גדול. היו קרטועים. היו קרטועים, יכולים גם להיות קרטועים, אבל בחירות כנראה שלא. והניתוח הרווח אומר שמפלגת העבודה לא תייצר ראש ממשלה. בטח לא מישהו שהוא לא או אישיות מאוד ביטחונית, או אישיות מאוד עממית. או גנץ, או אשכנזי, או משהו כזה. נתניהו מכיר הכי טוב את הניתוחים האלה, זה מתחבר גם לשלי יחימוביץ'. ולכן יש לו זמן, והוא מושך זמן, את גם מסכימה על זה. אני חושבת שאם הוא ירגיש שבאמת מתהווה לו איזה חיבור של כחלון, סער, כל הדמויות האלה שאנחנו שומעים, אשכנזי, אם הוא באמת יצליח לסכן את זה, זה הדבר היחיד שיכול לגרום לו, או חקירות שרה, שגם זה... המפתחות בידיו. לא, כחלון מחזיק גם את המפתח, אבל כחלון אין עניין לפתוח כרגע את הדלת. לא, באותו כוח, כי אם הוא הולך, הממשלה נופלת. בלי העשרה של כחלון, אבל כחלון אין עניין ללכת לבחירות עכשיו, כי הוא לא יכול להציג שום דבר. והוא גם נחלש בסקרים. בדיוק, והוא נחלש בסקרים. מבחינתך, מי החק המצטיין של המושב הזה, של הכנס? וואה, חק מצטיין. לא רציתי שתתכוננו, כי רציתי לתקל אתכם. לא התכוננו למחמאות. תכף, נדבר גם על האחי. אני חושבת שבאמת... מבחינת הישגים, שלי יחימוביץ' באמת יכולה להציג את הקבלות הכי משמעותית. נראה לבצלאל סמוטריץ' הפך את עצמו למילה נרדפת לימני. אני הולך עם דפנה, שלי יחימוביץ' שנמצאת בכל מאבק ציבורי, פרלמנטרי, כמו שעקיבא אמר, היא כאילו חברת ממשלה. חצי דקה, חזן הוא הסימן הרע של הכנס האחרון? הוא התחיל באגוטריפ מטורף, לא ניתן לריסון, נסתבך עם כל מי שבסביבה. דווקא בחודש האחרון הם הצליחו לביית אותו. הוא שיתק, הוא הבטיח מרד, הבטיח חרים וגבוהות,
בינתיים חזון די... אז אני לא אתפלא אם תראי קידום במושב הבא. או, הנה, שקט נהיה פה. יכול מאוד להיות, אנחנו יודעים שנתניהו אותו בלקנות את הקולות. השקט, זה השקט שלפני הסערה, יש לי תחושה. אנחנו סיימנו לסכם את כנס החורף של הכנסת. אנחנו שוב נעשה את זה בסיום כנס הקיץ הבא, שמתחיל בעוד 7 שבועות, והוא מסתיים באמצע אוגוסט, באמצע אוגוסט. תודה רבה לכם, דוד ביטן. תודה רבה לכם שהייתם דפנה ליאל ערוץ 2, עקיבא נוביק, ערוץ 10. ירון אברהם, ערוץ הכנסת. תודה לכם שהייתם איתנו עד כאן חיידק פוליטי, להפעם להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. עוד שומעים אותנו מתחת לכותרות. תשמעו, זה ממש היה, זה קשה לסכם כזה כנס, כי הדמויות פה, יש כל כך הרבה דמויות על הבמה, אין משהו מרכזי, יש המון דמויות משנה.